ולוג מס יום 19. זה אומר שלעולם לא נוכל להיות בוולוג מס. אז מה? מה אז מה? את מבינה בכלל מה זה אומר? זה אומר שלעולם לא נוכל להיות מפורסמות, שלעולם מיכל מצוב לא תהיה חברה שלנו, והכי גרוע זה שלעולם לא נוכל יותר להציל את העולם. לא! Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe. דיברתי עכשיו עם ניקיטה בארוחת צהריים, ושקלתי עם לספר לכם, כי אני באמת לא רוצה לצאת בחיינית או משהו כזה. אני יודעת שיש דברים שהם הרבה יותר גרועים בחיים, ושיש אנשים שעוברים דברים הרבה יותר גרועים ממני. כאילו זה ברור לי שבורחתי וזכיתי בהמון דברים טובים, שיש אנשים שהיו רוצים שיהיה להם אותם. אבל בתכלס, לכל אחד יש דברים שהוא רוצה. דברים שהוא רואה אצל האחר והוא אומר הלוואי עליי. ולכולנו יש קשיים, לכולנו יש חוויות עצובות. בגלל זה אני מרשה לעצמי לספר ולהשתחרר. אני הבנתי שזה בסדר שאני ארגיש ככה, שזה שלי, כאילו זה הסיפור שלי, ולכולנו יש סיפור. הסיפור שלי לא יותר מיוחד מאף אחד, ואני הבנתי שאני צריכה להפסיק להמעיט מעצמי, ממה שעברתי. כי נכון, אמנם זה לא הסיפור הכי נורא בעולם, אבל כולנו עוברים את זה. אני תמיד מספרת לכם מה שיושב לי על הלב, מן הסתם שיש דברים שאני שומרת לעצמי, אבל אני משתפת אתכם המון, במיוחד בערוץ הזה, גם בערוץ הראשי, גם באינסטגרם, בסטורי לפעמים, בטיקטוק פחות. אני בכל מקרה מזמינה אתכם לעקוב אחריי. אני שמתי לב שכל שנה, ממש כאילו הסתכלתי על סרטונים ישנים שלי ועל פוסטים מהאינסטגרם, גם של אחרים, לא רק שלי, וראיתי שיש לנו סוג של דפוס כזה, כאילו בעיקר אני אדבר בשם עצמי, לרשום עד כמה שהשנה שהייתה, כאילו השנה הלועזית, העברית, אנה ערף, הייתה מדהימה, והייתה עוצמתית, והשנה הכי טובה בחיים שלי, ווואו, וואו, אני כל כך מחכה לשנה הבאה, בטח תהיה לי שנה כל כך טובה. אני חושבת שהשנה היחידה שאמרתי עליה שהיא לא הייתה שנה טובה לאף אחד, זאת הייתה 2020, אתם יודעים, קורונה וזה, אבל באיזשהו מקום גם למדנו המון דברים מהקורונה, אז אני כן לוקחת את השנה הזאת של 2020 כשנה שהיא באה ללמד לטוב ולרע, אבל משהו בשנה הזאת, 2022, הייתה השנה הכי קשה שלנו, ואני כאילו אולי מגזימה עכשיו, נוראית בחיים שלי, בעיקר מבחינה נפשית. אני חושבת שכן שיתפתי אתכם מה עברתי, אבל הרבה שמרתי לעצמי בלב, כי לא קל לי לדבר על זה, ואולי זה נראה שאני ממשיכה את החיים והכל בסדר, אבל כל אחד וההתמודדות שלו. א', קשה לי לומר שקשה לי. אני לא אוהבת להגיד את זה. אני לא בן אדם שמראה חולשה. אני לא אוהבת לבכות. אני לא אוהבת להתלונן. זה לא הקטע שלי. אתם רואים בוולוגים, אני בן אדם שמעדיף להתמקד בדברים החיוביים, בחצי כוס המלאה. אבל אני חייבת להודות שזאת הייתה השנה באמת מכל שנות חיי, ואני לא חיה הרבה, 28 שנים. השנה פשוט הכי קשה שהייתה לי. אני באמת מסתכלת על כל שנה, וזאת נתנה לי חתיכת קפה. בטח כאילו, אתם לא מבינים, מה מיכל, אבל בוולוג עם עצמך וזה עניינים. ברור, אני מראה לכם את הרגעים השמחים, אני גם מראה לכם את הרגעים הכועסים שלי, העצובים שלי. אני לרוב בן אדם מאוד חיובי, ואני גם מעדיפה להיות חיובית, כי זה עוזר לי, לא רק בקטע שבא לי להשפיע לטובה ובא לי שאתם תחייכו, כזה אל תשכחו לחייך, אבל גם בקטע שאני לא אשכח לחייך, כי המשפט הזה אני באמת מאמינה בו. זה משפט שלא סתם רציתי שיהיה על המרץ שלי, הוא תזכורת שכולנו צריכים, כזה כמו הסאונד הזה של ריאנה בטיק טוק, fake it till you make it. אז אל תשכחו לחייך גם כשעצוב, זייפו את זה עד שבאמת תחייכו חיוך אמיתי ולא סתם. אתם הבית שלי, אתם המקום שאני יכולה לבוא ולשתף ולהיות הכי חשופה, ואתם לא תשפטו אותי ואתם תחבקו אותי ואני אחבק אתכם, וזה כזה הדדי, זה כולנו משפחה
אחת גדולה, ובאיזשהו מקום זה מרגיש לי קצת כמו פסיכולוג, אולי אני צריכה ללכת לפסיכולוג כשחושבים על זה, שזה לא בושה, אני חושבת שכל אחד צריך ללכת לפסיכולוג, זה יכול מאוד לעזור, האמת שכשהייתי ילדה הלכתי לפסיכולוג, גיט, אבל עד שאני אעשה את זה, אני אשתף אתכם למה אני מרגישה שזאת שנה לא טובה אצלי בכלל. אז אם צפיתם בוולוגים של השנה הזאת, אז אתם בטח יודעים מה קרה. השנה איבדתי שני אנשים שמאוד היו חשובים לי, עדיין חשובים לי, אני לא רוצה להגיד היו, כי הם לנצח יהיו. אמנם לא פיזית יהיו, אבל פה הם יהיו. סבתא שלי נפטרה, וואי, אני רק מתחילה להגיד את זה, ויש לי דמעות. כאילו זה כזה צפוי. ושלא תחשבו שמקודם לא בכיתי, לפני שהדלק את המצלמה גם בכיתי, וחשבתי שאולי אני אצליח להתחמק מזה ולא לבכות לכם כאן, אבל שק הדמעות שלי עובד יפה מאוד, אני רואה. בתחילת שנת 2022, בחודש ינואר, סבתא שלי נפטרה. כמו שאתם יודעים, היא הייתה אמא של אבא שלי. מאוד אהבתי אותה, כאילו, אני לא צריכה להסביר לכם מה זה לאהוב סבתא. תמיד היו אומרים שאני דומה לה, כאילו במראה. היא הייתה מגניבה, היא הייתה מצחיקה, היא הייתה מקסימה, לא יודעת להגדיר את זה, כאילו, פשוט אין עליה. אז תחילת שנה התחילה בזה שהיא נפטרה. הנה, הדמעות יורדות. אני שונאת. וזה היה מכה בשבילי, כי בעלה כבר נפטר לפני המון שנים, שזה סבא שלי, ב-2020, סבתא שלי הראשונה נפטרה. היא בעצם הייתה הסבתא השנייה והאחרונה שנפטרה, וזה שבר אותי. יש אנשים שאומרים לי כזה, במילא אנשים מבוגרים, ככה זה, החיים וזה, זה לא קל לי. זה לא שכאילו כל אחד מהם נפטר מזקנה. זה, אתם יודעים, בעיות בריאותיות, דברים שקרו במהלך השנים. כאילו בתכלס היא הייתה צריכה לחיות עוד הרבה אם זה היה מזקנה, אבל זה לא. אני חשבתי שזהו. פתחתי את השנה ברגל שמאל, ואז כמה חודשים אחרי זה, ביוני, כאילו לא הספקתי להתאבל עוד. עדיין הייתי שבורה עליה. יו, אין לי כוח. סבא שלי נפטר, גם ממש הייתי קרובה אליו, מאוד אהבתי אותו, הוא היה הסבא האחרון שנשאר לי, הבנתי באותו רגע שזהו, אין לי יותר סבא וסבתא, הוא היה אבא של אמא שלי, ופשוט מאוד אהבתי אותו, בן אדם מאוד צנוע וחיובי, והוא תמיד לימד אותי איך אני צריכה לזכור שהכל זה אבל עמלים, ופשוט להיות מאושרת ולא להתעסק בשטויות. למדתי ממנו כל כך הרבה. תמיד כשעצוב לי, אז אני נזכרת במה שהוא היה אומר לי. הוא ממש מחזק אותי, והוא לא יודע את זה. כאילו הוא לא כאן כדי לדעת כמה חותם הוא השאיר בי, וכמה שמזכותו אני מאוד חזקה היום. רגילה פשוט לבכות לעצמי ולהגיד את הדברים האלה בלב, אבל כשאני אומרת את זה החוצה, זה פתאום מאוד משחרר אותי. זה ממש מטורף כמה שלהגיד בכל דברים זה אחרת. הייתי מדברת איתו כל יום, בגלל שהוא באמת היחיד שלי שער, אז הקשר שלנו הפך להיות קשר מאוד קרוב, כי הבנתי שאני צריכה לנצל את הרגעים איתו. שום דבר לא מובן מאליו. כל פעם כשאני שומעת את המילה איש מבוגר, זקן, זקנה, סבא, סבתא, זה עושה לי כזה טריגר, זה ישר מזכיר לי אותם, עולות לי דמעות, או שאני כאילו מקנה שיש להם ולי אין. אני מרגישה הרבה שאני מדברת איתם ושהם שומעים אותי. הם גם מופיעים לי בחלומות, שזה לפעמים מפחיל אותי קצת, אבל גם משמח אותי שלפחות אני רואה אותם שוב. כאילו אני מרגישה שהם עדיין איתי. הרגשה מוזרה, בטח כאילו תחשבו שאני דבילית, אבל לא יודעת. אני כאילו מרגישה שהם נמצאים כאן. כאילו הנפש שלהם, האנרגיות עדיין איתי, נשארו. אמנם פיזית לא, אבל רוחנית כן. אוף קמרה אני כל הזמן חושבת עליהם, גם און קמרה, פשוט אני לא אומרת את זה כל הזמן, ואני כל יום נזכרת בהם, הרבה פעמים, כאילו לא היה יום שלא חשבתי עליהם. הרבה מהימים הייתי cry myself to sleep, כמו שאומרים, בוכה עד שאני נרדמת,
בוכה כזה בשקט לעצמי, לא רוצה שיראו אותי בוכה, לא רוצה שישמעו אותי בוכה, לא רוצה שידעו שבכיתי. כאילו, עכשיו אני מספרת לכם את זה. חוץ מזה, היו עוד דברים שהשנה מאוד הקשו עליי. אלו דברים שנראה לי הרבה יכולים להזדהות איתם. דברים שכולנו עוברים ביום-יום. הייתי בתקופה מאוד מתוסבכת עם עצמי, כאילו, גם שיתפתי אתכם באחד הוולוגים על זה, שהייתי בדאון, וממש הרגשתי שאני לא מספיק טובה. הייתי משווה את עצמי בלי הפסקה לאנשים אחרים, וברור שגם היום יוצא לי להשוות את עצמי. אני לא אשקר לכם ואגיד, זהו, אני לא משווה את עצמי יותר, אומי גד, מתעסקת בעצמי. לא, אני בן אדם. ברור שאני ארגיש ככה לפעמים. זה לא שאני תמיד 100% ברגעים הכי טובים שלי וכל הזמן חיובית. לא, יש לי המון רגעים באינסטגרם שאני מסתכלת ואני אומרת, איך היא כן ואני לא, או שאני מסתכלת ביוטיוב ואני אומרת, וואי, הוא הרבה יותר טוב. יצא לי במיוחד השנה המון להוריד לעצמי. לא בריא בכלל, כאילו הכי רעיל שלי אי פעם, אבל זה מה שזה. אני לא רוצה להציג לכם תמונה מושלמת ורודה שהכל פינטרסט ואומייגד, תראו אותי, אני כזאת מדויקת ומושלמת. ולא, אני לא. ואני גם סונת שמגיבים לי שאני מושלמת, למרות שזה ממש חמוד מצדכם, אבל כאילו, אף אחד לא מושלם. אני בעצמי אומרת תמיד לחברות שלי, איזה מושלמות! אבל אני מבינה שאנשים לא באמת מתכוונים שבן אדם מושלם. כאילו, הם אומרים את זה בקטע מפרגן. אבל באיזשהו מקום אני מבינה את זה, זה כאילו, את מושלמת כמו שאת. זאת ההגדרה. מבחינתי, כשאני אומרת למישהו מושלם, אני מתכוונת שכמו שהוא עם החסרונות והיתרונות, ככה הוא מושלם. השנה גם היו לי המון בעיות של אהבה עצמית עם עצמי. זה קשה להרגיש ככה כשאת נמצאת בזוגיות, כי אני מאוד אוהבת את ניקיטה, אבל להרגיש שאת כאילו מסובכת עם עצמך, לא אוהבת את עצמך, לא אוהבת את הגוף שלך, לא אוהבת את האופי שלך, לא אוהבת את המראה שלך, זה מבאס. תמיד אומרים, לפני שאתה בזוגיות, קודם תאהב את עצמך. עכשיו, אני בזוגיות 7 שנים. כאילו, אני לא אפרד מניקיטה בגלל שיש לי תקופה שאני לא אוהבת את עצמי. וניקיטה מאוד עוזר לי לאהוב את עצמי שוב, והוא מאוד מרים לי. אני חושבת שאם הוא לא היה, אז וואו, הייתי במקום אחר. כנראה הרבה יותר רע מאיפה שאני עכשיו, ברוך השם, על כל מה שיש לי וכל מה שאין לי, ואני מעריכה הכל, הוא לא חסר לי כלום, אבל יש רגעים שאני מרגישה שחסר לי, או שיש לי דברים שאני לא הייתי רוצה, ואני יודעת שזה הכל עבודה עצמית, אני יודעת שאני יכולה לשנות את זה, יש דברים שאני לא יכולה לשנות, גם מבחינת עבודה, יוטיוב, רשתות חברתיות. אז גם הייתה לי שנה מאתגרת, משהו שלא חשפתי לכם, אבל היה לי מאוד קשה למצוא סוכנות חדשה. קיבלתי המון לא מהמון אנשים שפשוט לא האמינו בי, שפשוט חשבו שאני לא רלוונטית, שזה בסדר, רלוונטיות מבחינתי שווה לתחת. אני לא באתי להיות רלוונטית, אני באתי להיות עם הקהילה שלי, איתכם, ומי שרוצה שייכנס, מי שלא, לא צריך. והיום הרבה מהסוכנויות מחפשות את הכי פופולרי, ואת הכי מוצלח, וזה שיש לו הרבה צפיות, וזה שיש לו ככה וככה. אותי זה לא מעניין, אני עושה את התכנים שאני אוהבת, ואני יודעת שהתכנים שלי לא מביאים צפיות, כאילו זה לא עכשיו כמו פעם שהייתי מיכל מצוב, זאת שעושה סליים ומיכל הקטנה ו24 שעות, זה כבר לא אני, זה לא אותו בן אדם, אני לא כל כך מזהה אותה, היא מתוקה, אבל אני לא מתחברת אליה יותר, כאילו מבחינתי לראות סרטונים שלי מפעם, זה כמו להסתכל על מישהי אחרת. היו הרבה סוכנויות שפניתי אליהם, שרציתי שייצגו אותי, והם אמרו לי, את צריכה לשנות את התוכן שלך, את צריכה להיות קצת ככה, או קצת כמוה, וכל הזמן כזה ישבו לי לאנשים אחרים, איך אני צריכה להיות. אמרתי, לא תודה, להתראות, ועזבתי. אז בין כל הלואים שאמרו לי, גם אני בסוף אמרתי כמה לואים, כי אני רוצה להיות במקום שמאמינים בי, שרואים את הפוטנציאל שלי, וכאילו מוכנים לקבל אותי כמו שאני, את כל החבילה. ובסוף כן מצאתי מקום טוב, אני מאוד מאמינה בעצמי, יש לי רגעים גם שאני לא מאמינה בעצמי, אבל אני ממשיכה ואני נלחמת, ואני לא מוותרת, וזה מה שאני אוהבת בעצמי. הנה ראית, מצאתי משהו שאני אוהבת בעצמי. כאילו התעשייה הזאת בתכלס עשויה מהמון
חרה, אם להיות כנה. אבל אפשר למצוא בתעשייה הזאת דברים טובים. גם נגיד חברויות. אומרים, אין חברים בתעשייה. יש, פשוט. צריך למצוא את מישהו חבר אמיתי, מהלב, ולא בא לנצל אותך, ולא בא להיות עם אינטרסים איתך, ומי שלא, ופשוט להרחיק אותו. והשלב באמת הרחקתי מעצמי לא מעט אנשים רעילים, שהבנתי שהם ניצלו אותי, שהאינטרסים שלהם הם לא לטובתי, הם לטובתם, וגם גיליתי בזמן כל התקופה הקשה הזאת מי חבר אמיתי ומי לא. זה פקח לי את העיניים ברמות, זה נתן לי עוד כפה, כזה, את רואה? את חשבת שהיא חברה אמיתית והיא טובה, אבל היא לא. אני לא נותרת טינה, כאילו, עדיין נשארה לי טיפת, כאילו, אהבה וכבוד אל אותם אנשים, פשוט הם כבר לא הקאפ אוף די שלי, כמו שאומרים. אז הבנתי בעצם מי בשבילי בטוב וברע כמו שאני בשבילו בטוב וברע, ומי לא. זה כואב, אבל ממשיכים, לומדים, ככה זה החיים. ואני לגמרי ממליצה לכם, כמו שאני תמיד אומרת, להעיף מהחיים שלכם את האנשים הרעילים. הם ישירו אתכם באותו מקום ויורידו אתכם, ואתם רוצים לעלות ולהתקדם ביחד עם מי שרוצה לעלות איתכם ולהתקדם. ואני כזה זורקת סיסמאות, בום בום בום, כאילו אני בעצמי איזה בן אדם שעובד לפי כל הסיסמאות האלה, ממש לא. גם אני נופלת בזה, והרבה פעמים קשה לי לומר לא לאנשים, ואני לא רוצה לפגוע, ואני עושה לפעמים דברים בשביל אנשים אחרים שאני לא רוצה לעשות אותם, אבל לא בא לי כאילו שהם ירגישו רע או שיפגעו ממני, אז אני כאילו פוגעת בעצמי כדי שהם יהיו מסופקים ושלמים עם עצמם. וקיצר, הבנתם, זה ממש פודקאסט מה שיש לנו כאן. אני מסתירה את הכאב שלי המון, בעיקר עם חיוכים, זה מה שעוזר לי, אל תשכחו לחייך. אבל זאת מגננה שאני עצרתי לעצמי כדי בעצם להגן על עצמי מפני הכאב הזה ומכל המחשבות העצובות שעולות לי לראש. פשוט למדתי שזה בסדר לא להיות בסדר, כמו שאוהבים להגיד, אבל לא, ברצינות. אז זה למה השנה הזאת הייתה הכי גורה בחיים שלי. וואו, לחיים, שוט אחרון. ברמן, תביא לי עוד, סתם. זהו, סיימנו את השיחת נפש של נפש שלנו. אני אתלה מהר כביסה, כי יש לי עכשיו פגישה בזום. אני רוצה להגיד לכם תודה שא' אתם איתי, וב' שאתם הקשבתם לכל החפירה שלי. אני מתארת לעצמי שהיו הרבה שעזבו את הוולוג. לא הרבה אוהבים כשאני מדברת ככה. גם יוצא לי לפגוש אתכם, והרבה מכם אומרים לי, או שאתם לא אוהבים את החפירות שלי, או שאתם כן אוהבים. אז אני מבינה את זה, כן? אני אישית אוהבת לראות חפירות של אנשים. אז אם באמת הגעתם עד לכאן, תגיבו לי כביסה. ככה אני אדע כמה מכם באמת הקשיבו לי עד לרגע הזה. אוקיי, אז עד שנתחיל את הפגישה, בואו בינתיים נעשה את פילת הוולוגמס. אז התשובה של החידה מהוולוג הקודם של וולוגמס הייתה חלון. אז כל הכבוד לאדל אלפי, בואו נראה מי יצליח לענות על החידה של הוולוג הזה. אז ככה, רכבת חשמלית נוסעת לכיוון צפון, לאיזה צד האשן אף. בהצלחה. היי. אז יש לנו כאן רמת פדשנות וייחודיות. One hour later. הפגישה נגמרה, עכשיו השעה 6:41. אני עדיין לא החלפתי את הארון בגדים שלי מקיץ לחורף, אז עכשיו אני אעשה את זה. בינתיים אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשאני מעלה ולוג מס חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק לוולוג, זה בחינם ועוזר לי מאוד. קבלו המשפט שדיברנו עליו הרבה היום. מוזמנים לרכוש את המרץ שלי, קישור בתמת מידע למטה למי שרוצה. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
The past is where it stays, way back a year ago. אני בהלם, כל הבגדי קיץ שלי נכנסו לשתי הארגוניות האלה, והכל בזכות עושים סדר. אתם זוכרים שפעם הייתי ממלא מלא קופסאות? עכשיו רק שתיים. קבלו, גם הארון חורף שלי לא נראה כזה עמוס. פעם, אם אתם זוכרים, זה היה ממלא כאן הכל. והצד הזה, שהוא דווקא די עמוס, אני אצטרך לעשות בו סדר. אני כל כך עייפה. השעה עכשיו 8:19. אני צריכה לשטוף כלים, ייי! קבלו קסם, 3-4 ו... יאס קווין, סיימתי! ניקיטה עדיין בעבודה, אז הדלקתי נרות חנוכה לבד, ווואלה, היה לי יום מה זה פרודוקטיבי, כי עכשיו אני הולכת לערוך את הוולוג הזה. אז שיהיה לי בהצלחה, ואני מאחלת לכם שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביוש! Oh.